הוא הרים את הכל, הוא לא הרים. אני רוצה שאני יכול להרים את העולם. אני יכול להרים את העולם, העולם שלי, עם הלב שלי, אני יכול להרים מה אני ארצה. אבל אני ארים את העולם. לא קנית את החפץ. כל העולם עלה קדימה. כל העולם עלה קדימה. לא קנית את החפץ. מה נקרא קרקע עולי אימוי? חתכות אפר עולים והקרקע למטה? לא, זה לא טוב, זה מנותק. הקרקע כמובן הכל אורץ, אם כתוב כזה דבר רשמי. רשמי כתוב משהו אחר, אני אגיד לכם מה כתוב רשמי. לא עושה מתחילים כנביסל, אני שוות מן הייזריק. אני להשתמש בכוס הזאת. תגלוז איזה נחשיבס. בשפיים שאתה מסתפק על קידיש, אם אפשר לעשות בחד פעמי, כן. אבל שנייה חשיבות. לא, אכלת דין, דוס, מחת. פעם היו זורקים. ברגע שזה עולה יותר, נהיה תודעה של חשיבות בזה, יותר נהיה כלי. זה הספרה שמה, כלי כמעט פשוט.